שתי הקבוצות מגיעות למשחק שהפסד בו יכול לסיים קדנציה קצרה מאוד, או של גיא לוי או של רובן עטר. בחיפה פותח עטר עם חלוץ אחד, טוסיאן ריקץ, מהרן ללה שוב לא מקבל הזדמנות ויחכה על הספסל. מבחינתה של סכנין, גיא לוי מחזיר לעניינים את אסמאעיל ריאן לצידם של מוגרבי וקדיר, פפדופולוס עדיין פצוע ולא בסגל, ולא, זה לא משחק ללא קהל, למרות שזה בהחלט נראה ככה. גדיר מקבל את הכדור, מנסה, כנס פנימה, מצליח להיכנס פנימה, מוציא כדור רוחב ויצירה של קובר. קלונס עכשיו נכנס לתוך הרחבה מצוין, הנה הרמה לריקץ, והכדור הזה בחוץ. איך אפשר להחתים ממצב כזה? כנראה שרק ריקץ יכול. ריקץ חודר לתוך הרחבה, הנה הוצאת הכדור, והכדור של שבתאי הולך החוצה. גדיר מהר מאוד, קיאנסקה סוגר אותו בסך הכל טוב מאוד. כבר חלץ את הכדור לא מספיק טוב, ריאן. והנה הביתה, והנה העדיפה של גובר. ריאן, משאיר כדור מצוין למוגרבי, זה יכול להיות מסוכן, מוגרבי חודר פנימה. הנה הכדור, ואיך גדיר מפספס את זה. כדור מושלם של מוגרבי לגדיר, וגדיר לא מצליח ממטר. ובשבתאי! איזו ביתה! 25 מטר אלכסון, ביתה אדירה על המשקוף, יורד, לא נכנס כמובן לשער, אבל מפתיע את כולם, כולל את קנדיל הכדור הזה. 17-18 מטרים, מצב מעולה לבני סכנין. חמד גנאים עם הביתה! איזו הצלה של קובר! כדור של מוגרבי, מוגרבי הולך עכשיו עד השער, הנה המסירה, הנה 1-0 לסכנין בדקה 47, מוחמד קדיר. פירס חטף את הכדור מאוסטרין, הלך ללא הפרעה של אף אחד מהפועל חיפה, כדור עומק מצוין לגדיר, וגדיר מהמצבים האלה בטח השנה לא מחטיא. הנה המתפרצת של סכנין עם מוגרבי, ואיסמעיל ריאן עכשיו מקבל את הכדור במצב מצוין. זה יכול להיות השני של סכנין, וזה השני של סכנין. 2-0 בדקה 58, גדיר עם צמד במשחק. שוב חטיפת כדור של סכנין, ריאן נשלח בכדור עומק פנטסטי, רואה את קדיר מצטרף, הכדור מדויק, לא משאיר סיכוי לקובר. 2-0 מוצדק מאוד לסכנין. אנחנו עם הביתה של אלי עותמן, מצב טוב, עותמן יודע לבעוט מהמצבים האלה, עותמן רץ וזה 3-0! איזה שער אדיר של אלי עותמן, וסכנין מפרקת את הפועל חיפה. השער הזה בדקה 63, ומזה כבר הפועל חיפה לא תוכל לחזור. הגבה, וקנדיל משמיט את הכדור! איזו השמטה של קנדיל, ולילה לא מצליח מהעמוד לעשות משהו. ולירן ליאני מסיים כאן את המשחק. סכנין מפרקת במחצית השנייה את הפועל חיפה. גיא לוי מאושר מאוד, השחקנים מחבקים אותו עכשיו, הוא הולך להודות לקהל. רובן עטר לבעיה קשה מאוד וספק גדול אם הוא זה שיכול להוציא את העגלה הזו מהבוץ.